הנשים תלבשנה בסתיו, סמלות מכנסיים, חליפות מכנסי ברמודה, כובעים, ברטים ותרבושים עשויים פרווה, מגפיים ארוכות ככל האפשר, והחידוש העיקרי באופנה זו, ברכיים בתוך הסמלות. על המסלול, ראשונה חליפת מכנסי האור של מייקל מלונדון. כדי להוסיף גוון עליז וספורטיבי ליצירה זו, הוסיף האופנאי את הכובע המיוחד החובק את ראשה של הדוגמנית. מייקל גם יצר חליפה עם ז'קט מטוויד וחצאית שחורה. החצאית נפתחת, והרי לכם חליפת מכנסי ברמודה. נוצות של בת יענה שימשו את מייקל ביצירת סמלת קוקטייל, לסמלה כובע מתאים מאותן נוצות. הדוגמנית הבאה הציגה סמלת ערב שחורה בעלת מחשוף. גם דוגמנית זו חפשה לראשה כובע מעניין, עשוי נוצות ועלים. נורמן הרטנל הציג סמלת מכנסיים מפוארת עם קישוטים נוצתיים. מיצירות בית שומבר וריאל. בבית שומבר הוצג מעיל פרווה בפסים מתפתלים, אדום פפריקה ולבן. המעיל מכסה חצאית מכנסיים, אפי מפרווה. לחליפת הכבש המטומטלת הצועדת מולנו עתה, התאים אופנועי מגפיים גבוהות שתלכנה עמנו כנראה עד החורף. מעיל נמר, תמיד באופנה, מוצג על ידי דוגמנית מבית ריאל. בעקבות המעילים עלתה למסלול סמלת ערב שחורה, פתוחה וגזרת קומביניזון. החידוש העיקרי בכובע המסוגנן. בסתיו, בדירה מחוממת, לבוש בנוסח מזרחי למארחת. סמלה בסגנון בגדי הים עם מגפיים, שניהם עשויים מאור. ריאל דאג גם לקלות שתנסנה בסתיו השנה. לקלות הצעירות מותר יהיה ללבוש סמלה המגלה את הברכיים. תודה לשרי רז.